מי שצמוד לתורה הזאת ידע איך להיות לבד. התורה הזאת נותנת כוח למי? לבעלי תשובה. כי כל התורה זה בעלי תשובה. דוד המלך היה בוכה לאבא שבשמיים. אבא, אחים שלי זרקו אותי. אבן מעשו הבונים, אבא, הם זרקו אותי, האחים שלי, אבא שלי, אמא שלי, קראו לי ממזר, זרקו אותי בצד. לא רוצו לראות אותי. מה לא אמרו על דוד המלך? גנב. מה לא אמרו עליו על דוד המלך? אמר לו, אבא, הפכת מספדי למחול. למחול לי. מה זה הפכת מספדי למחול לי? אומרים המפרשים, מתי אנחנו שרים, אבן מה עשו הבונים, הייתה לראש פינה. בזמן שדוד המלך היה בוכה לקדוש ברוך הוא, אבא, אחים שלי זרקו אותי, אבן מה עשו הבונים? מה זה הבונים? זה הבנים, זה האחים שלי, הם זרקו אותי. אנחנו היום שרים, אבן מה עשו הבונים הייתה לראש פינה. מתי אנחנו שרים את זה? בהלל. הפכת את מספדי, את המספד שלי, למה? למחול. כולם שרים את זה היום. הם לוקחים את הדמעות שלי והפכו את זה למה? למחול. אבן מה עשו הבונים? היא הייתה מה? לראש פינה.